תניא ליום ז' טבת, אנחנו מתחילים היום את פרק ח'. בהמשך למה שלמדנו בפרק ז', שאם אדם משתמש במשהו אסור, אסור מלשון קשור, הוא לא יכול להעלות אותו לקדושה, כי הניצוצות שם הם קשורים, והוא לא יכול להעלות אותם לקדושה, גם אם הוא ישתמש באותו דבר, בכוח האכילה ההיא, גם הוא ישתמש בה לעבודת השם, זה לא יעלה לקדושה. בהמשך לזה, בתחילת פרק ח', אדמו"ר הזקן אומר שגם אם הוא יאכל משהו אסור, מבלי לדעת שהוא אסור, זאת אומרת, מבחינתו הוא הלך למסעדה שכתוב שם בדץ, מבחינתו זה כשר מהדרין, הוא לא ידע שהיה שם רמאות וזה לא היה כשר, אז זה לא משנה אם הוא ידע את זה או לא ידע את זה, זה עניין אובייקטיבי. אם זה אסור, זה אומר שהניצוצות שם הם קשורים, לא משנה אם הוא ידע או לא ידע, ברגע שהוא השתמש בזה, זהו, זה כבר בתוך הגוף שלו, והוא לא יכול להעלות את זה לקדושה. בדיוק כמו לגבי אוכל, אם האוכל מקולקל, מה זה משנה אם האדם ידע שהוא מקולקל או לא ידע שהוא מקולקל? ברגע שאוכל מקולקל זה דבר אובייקטיבי, ואם בן אדם אכל אותו גם בלי לדעת, זה עושה את הנזק שלו. נראה את זה בפנים, נמצאים בעמוד 24. פרק ח', ועוד זאת במאכלות אסורות, שלקח נקראים בשם איסור. למה הם נקראים איסור? מפני שאף מי שאכל מאכל איסור בלא הודע, הוא לא ידע שזה אסור, והוא אכל את זה לשם שמיים, לעבוד השם בכוח האכילה ההיא, וגם פעל ועשה כן, וקרא והתפלל בכוח האכילה ההיא, הוא הלך למסעדה, הכל היה בדץ, הוא התכוון לאחר כך להתפלל בכוח אותה אכילה, וגם בפועל אחרי שהוא אכל, הוא השתמש בכוח האכילה, לחזור, להתפלל, ללמוד תורה, לא יעזור לו. אין החיות שבעולם מתלבשת בתיבות התורה והתפילה כמו היתר, מפני איסורה בידי הסיטרא אחרא משלוש קליפות הטמאות. כיוון שאותו דבר היה אסור, הוא רק לא ידע שזה אסור, הוא חשב שזה מותר, אבל בפועל זה היה אסור. אסור זה אומר שזה קשור, זה תפוץ בשלוש קליפות הטמאות, והוא לא יכול להוציא את זה משם לעולם, גם אם הוא יתפלל בכוח אותה אכילה. ואפילו איסור דרבנן, אפילו אם זה איסור לא מהתורה, רק איסור של חכמים, למשל איסור מהתורה זה לא לאכול בשר וחלב ביחד, איסור מדרבנן זה לא לאכול עוף וחלב ביחד, אז אפילו אם זה רק איסור שחכמים אסרו, עדיין הוא לא יכול להוציא את זה משם, גם אז זה נחשב ג' קליפות הטמאות, שחמורים דברי סופרים יותר מדברי תורה חולו, אדרבה יש אפילו מעלה בחומרה של דברי חכמים יותר מדברי תורה, ולכן גם היצר הרע וכוח המתהווה לדברים האסורים מושד משדין אחראין, שהוא יצר הרע של אומות העולם שנפשותיהם משלוש קליפות הטמאות, בכלל זה שיהודי מתהווה לדברים אסורים זה יצר הרע הנוכרי שבתוכו. מה שאין כן היצר הרע וכוח המתהווה לדברים המותרים למלות אהבתו, הוא שד משדין יהודאין, זה היצר הרע היהודי שבו, למה? לפי שיכול לחזור לקדושה כדי להיל, כשהסברנו בפרק הקודם, אם זה דבר יותר שהוא ישתמש בו שלו לשם שמיים, הוא יכול להחזיר אותו לקדושה. אך מכל מקום, לפני שהוא החזיר אותו לקדושה, קודם שחזר לקדושה הוא סית רחה וקליפה, וגם אחר כך הרשימו ממנו, שהזכרנו את זה בפרק זין, הרשימו ממנו נשאר דבוק בגוף להיות כי מכל מאכל ומשקה נעשה תכף דם ובשר מבשרו, הוא נהנה מזה, זה בונה את הגוף שלו, ולכן צריך הגוף לחיבוט הקבר, לנקותו ולתארו מתאומתו, זה איזשהו תהליך שצריך לעבור כדי לנקות ולתאר מהתאומה הזאת, התאומה שקיבל בהנעת עולם הזה ותענוגיו מתאומת קליפת נוגה ושידין יהודאין, מי לא צריך לעבור את חיבוט הקבר הזה? מי שלא נהנה מהעולם? אלא אם כן מי שלא נהנה מעולם הזה כל ימיו, כי רבנו הקדוש העיד על עצמו שלא נהנה כל ימיו מעולם הזה, מעניין לציין שהוא היה עשיר גדול ולא היה חסר שום דבר על השולחן שלו, תמיד היה הכל ובכל זאת הוא לא נהנה מעולם הזה. מה הכוונה הוא לא נהנה מעולם הזה? כל פעולה שהוא עשה, גם שזה היה בעשירות גדולה, אבל כל פעולה הייתה לשם שמיים. עוד כאן.